שלום לחנון. בוקר אור. קודם כל, כמובן, רצינו להביע השתתפות בצערך, צער המשפחה, על מות אמך. אנחנו רואים ברקע את האוטובוס שאתם מתגוררים בו. מתי בעצם אתם עוברים לשם ולמה? זה, כן, זה המקום שאנחנו קוראים לו בית. לפני חודשיים, קצת יותר, עברנו לגור פה. בגלל המחלה של אמא, כבר 4.5 שנים היא הייתה חולה, זכרונה לברכה, שהיא מתה לפני שבועיים, היא נפטרה. הטיפולים שלה היו יקרים כל השנים, אבל האחרונה זה כבר ממש מבחינתנו עבר את הגבול. לכן נאלצנו לעבור לאוטובוס, והמצב, כאילו, היא עברה להורים שלה, עם שני אחים שלי הקטנים, בני 3 ו-5, מקסימים. ואנחנו היינו כאן עם אבא. אני בן 20, אחי בן 18 ואחותי הקטנה בת 14. התגוררנו באוטובוס, זה לא היה כאן, זה היה קצת מאחורה ברמות. אבל בגלל שפתחנו פה, את רואה, ספות וצילייה וכו', אז נאלצנו לעבור מהמקום שם לכאן, כי האישור מגורים לא מאפשר את זה שם. בעצם, בגלל הטיפולים של אמא שלך, עזה לכם הכסף, לא היה לכם כסף לשלם שכירות, וזה מה ש... זה מה שגרם למעבר, אם אפשר לקרוא לזה מעבר הזה, מעבר הדירה? כן, חד משמעית. זה היה יותר מדי. את השבעה גם ישבתם באוטובוס? לא, את השבעה ישבנו בבית של ההורים שלה, בעצם את סבא וסבתא שלי. שם התגוררה בחודשיים האחרונים בעצם. היא לא יכלה לגור פה. המצב שלה לא אפשר את זה. גם מבחינת מקום זה לא אפשרי. זאת אומרת, מיד אחרי שהיא נפטרה, שני הקטנים עברו לפה, וזה קרייסס עכשיו. זאת אומרת, הם תינוקות, הם צריכים את המרחב שלהם, וזה מאוד מורכב. בעצם אנחנו רואים שם, אמרת שבהתחלה הם התגוררו אצל הסבים שלהם, עכשיו אנחנו רואים שם את העגלה הקטנה, הצעצועים. איך אתם מצליחים לעשות את זה בכלל? תראי, אם לקחנו משהו מאמא זה את העקשנות והכוח הזה להילחם בכל מצב ולהשאיר את הראש מעל המים. זהו, זה מצב שנקלענו אליו, היינו במצבים קשים, בכלל ב4.5 שנים האחרונות. אבל גם כאן חייבים להמשיך, חייבים להוציא את הראש מהמים. מה אתה מקווה שיקרה עכשיו? מעבר למגורים באוטובוס, אני מניחה שמגורים בחלל כזה, כשאתה בן 20, כשאתה באבל, עם אחים קטנים, זה בטח שובר מאוד. בהחלט, אני אפילו עוד לא גזרתי ציפורניים, אני עדיין ב-30 של אמא. זה בכלל, אולי זה לטובה, אבל המצב עוד לא מתעכל סופית, אני והאחי הקטנים עוד לא נעכלים באמת שאין אמא יותר. זאת אומרת, זה מרגיש כמו איזו חופשה זמנית כזאת, כמו שהיא טסה למקסיקו לכמה חודשים לחפש את הרפואה שלה. אז כאילו המצב הוא דומה, אבל אני מאמין שהסימון ייפול בקרוב, אני מקווה שעד אז כבר תהיה קרית לשים את הראש עליה לבכות. מישהו יכול לספק את הקרית הזאת לבכות? זאת אומרת, אתם מבקשים עזרה עכשיו ממישהו? אני אגיד לך משהו שאמרתי לבני כיתתי, עוד כשהמחלה שלה התחילה וזה, אני מבקש שלא ירחמו עליי. אנחנו לא רוצים רחמים מאף אחד, מה שאנחנו מבקשים כאן, הרי מגיעה לנו עכשיו זכות של עמידר לדירה. אנחנו 5 ילדים, ואבא עם תינוקות כאן, הם עוד בגנים שלהם, אמונה אחותי בבית ספר. אנחנו מבקשים בסך הכל אם אפשר לזרז את המהלך, במקום לחכות כאן 3 שנים בכוחון הזה, שהוא היה לא רע בשביל שני אנשים, גג 3, אבל עם ילדים קטנים וכל המורכבות, היא אישה, אחותי, יש לה צרכים של אישה, היא כבר בת 14, זה כבר לא מתאים. כשאתה אומר לזרז את המהלך, רק לזרז. למה הכוונה? לזרז, יש תור שמחכים שנים בעמידה, להבין שהמצב שלנו הוא קריטי יותר, ושזה SOS, ואם אפשר לקדם את המהלך, ולשים אותנו ראשונים בתור, אי אפשר להמשיך ככה. ברור. נון, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה. תודה רבה לך.